החיים שלנו הם ממש כמו קפה שחור. מצד אחד יש את הקפה שהוא שחור, מצד שני שמים קצת את החלב שהוא לבן. מצד אחד יש לנו את הקפה שהוא מר, מצד שני יש לנו את הסוכר שהוא בא למתק. אבל בסופו של דבר לא משנה את המינון ששמנו, מה שמנו יותר הרבה או פחות, הברכה בסופו של דבר היא שהכל נהיה בדברו. החיים שלנו הם בדיוק אותו דבר. לפעמים קצת שחור, לפעמים קצת לבן, לפעמים קצת מר, מריר, ולפעמים ברוך השם מתוק. אבל בסופו של דבר לא משנה המינון, תמיד אנחנו צריכים לזכור שהכל נהיה בדברו.